שבוע טוב לכולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ל-14 באוגוסט 2016. קודם כל שבוע טוב, שתחילנו שבוע מצוין, אמן ואמן. יום שהוא חשוב גם מבחינת עבודה וגם מבחינת מערכות יחסים, יכולה להיות לנו התקדמות חיובית בשני התחומים האלה היום. הירח בגדי, ירח שטוב לאחריות, לשים דברים על כתפינו, לקחת דברים קדימה. ולכל מה שקשור לעבודה וקריירה, במשולש לסרס, משושלת ג'ונו, טוב למערכות יחסים, במיוחד כאלה ארוכות טווח, שותפויות עסקיות, כל מה שקשור בדברים האלה. ונראה שאנחנו בעצם חוזרים להתעסק במה שחשוב לנו עם המולות לווסטה, או לפחות מבינים שאנחנו צריכים להתארגן על עצמנו, צריכים לקחת את עצמנו בידיים ולהתעסק בדברים שהכי חשובים לנו בחיים היום. אנחנו מגיעים לכמה ימים מאוד מיוחדים, שמרגישים אותם כבר מאתמול, גם היום, גם מחר, ונוס, כוכב מערכות היחסים, הדרך בה אנחנו מקבלים סיפוק בחיינו ומושכים כסף וחומר, נמצאת על ראש הדרקון. זה זמן מצוין לעשות התכווננות בכל התחומים האלה. <coughs> אם אנחנו רוצות או רוצים מערכת יחסים, וכרגע אין לנו, או שיש לנו אחת ואנחנו לא מרוצים ממנה, זה הזמן. לקחת ולעשות קצת מדיטציה וקצת דמיון מודרך וממש להגשים את מה שאנחנו רוצים שיקרה. Uh, לתאר אותו במדויק ככל האפשר בראשנו ולבקש את המטרליזציה שלו, את ההגשמה שלו על פני האדמה. אלה ימים מצוינים לעשות את כל הדברים האלה שאמרתי, גם במובנים של כסף, חומר ודברים שאנחנו לא מצליחים להגיע אליהם לסיפוק בחיינו. כל מה שקשור... לחר, לעונג, לנחת שיש לנו מהחיים ואנחנו לא מצליחים להגיע אליה. אז מהבחינה הזאת, לתכנן את החיים קדימה במובנים האלו ולנסות באמת להתכוונן על זה ולהגשים את זה, ימים חשובים מכל התחומים, בכל, בכל התחומים האלה. וגם, אנחנו יכולים לחוות אה, מאורעות בתחומים האלה, שהן אה, מאוד חשובים ומאוד משפיעים על עיצוב העתיד שלנו. ועל עיצוב הדרך שלנו. אז לא לזלזל בימים אלה ולא לוותר על אפשרויות. לא לשבת בבית רגל על רגל ולצפות ש... <laughs> שהאהבה או הכסף ידפקו לנו על הדלת. לא, יש פה איזושהי פעולה אקטיבית שאנחנו צריכים לעשות בשביל זה. ורק לשבת ולפנטז על זה שזה יגיע, לא יביא את זה אלינו. מדובר פה על פעולה שלנו, שהיא חלק מהתן וככה זה שהיקום מבקש מאיתנו לעשות. בשביל להביא אלינו את השפע הזה. שבתאי, כוכב האחריות, הניסיון, הקריירה, העבודה שלנו, סוף כל סוף התחיל לזוז קדימה, בחזרה, ואנחנו נחווה איזושהי הקלה אה, בתהליכי ההבניה האישית שלנו, תהליכי ההתבגרות שלנו. כלומר, אה, אנחנו חוזרים לאיזשהו טיימליין ליניארי. של התפתחות נורמטיבית רגילה, שבה אנחנו יכולים באמת לבסס את עצמנו בצורה יותר קלה בתחומים של עבודה וקריירה. אז תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע מצוין. כאן בועז פיילר, להתראות.